החקלאים, בואו תיכנסו לצומת, בואו חברים. ברגע זה אנחנו ביחד מייצגים גם את הערבה וגם את צפון הערבה, אז אנחנו כולנו ביחד באותה מצוקה. אני רוצה להגיד לכם שאת המלחמה הזאת היה צריך להוביל שר החקלאות. אם השר לא נמצא כאן איתנו במלחמה הזאת, אין לנו שר במדינת ישראל. רבותיי, העובדים לא זרים, העובדים הם שלנו, הם אוהבים לבוא להיות פה, הם נמצאים פה 5 שנים וחוזרים לתאילנד. הממשלה זרה. הממשלה מתחלפת, שתאילנדים מגיע לישראל ל5 שנים, 4 ממשלות מתחלפות, ואף אחד לא סופר את החקלאים ממטר. אמרו לה, גברת, נורא נחמד, אבל את תקבלי 2 מהמאגר, 1 מתאילנד שאנחנו כרגע לא ניתן לך אישור להביא, ועוד 1 מארץ זרה. משק שלי לא יכול לעמוד ולחכות יותר אף דקה. המדינה והשרים זה בעיה אחת, והפקידות עושה מה שהיא רוצה. ואנחנו מזדהים איתכם, אל תוותרו, אנחנו איתכם. אין סלט בלי ירקות, אנחנו יכולים לחיות בלי ירקות? אנחנו לא קוברים היום את החקלאות, אנחנו נילחם על כך שאנחנו נוכל לחיות כאן בצורה מכובדת.